את הריקוד המשותף שלי עם שחר כחלק מעבודת הגמר שלי. תודה על החברים שלי על הגמר. אני שחר פיימן, תלמידת כיתה ו' בבית ספר שרת בקריית אונו. מאז ומתמיד הריקוד היה חלק עיקרי בחיי. האהבה שלי לריקוד התחילה כבר בגיל 3, כשהייתי רוקדת בבית לכל צליל ותו שהיו נשמעים. השנה ניתנה לי הזכות לבטא ולחשוף בפני חבריי את האהבה הגדולה שלי, החוזקה שלי. בחרתי במחול כתחום העיקרי, אותו אני רוצה לחקור במסע האישי שלי כתלמידת כיתה ו'. הריקוד, תם ולא נשלם, בו תצפו כעת, הוא חלק מהמסע אותו אני עוברת וחווה בבית הספר. תם ולא נשלם, נחתם עוד פרק בעולם. אני אמצא לי אור קטן, אני אמצא תקווה קטנה באפלה שבחיי לו רק יכולתי אז אולי לשים את כל הכעסים, את כל הפחד השחרים שבחיי. אני מזמינה לבמה את ראש עיריית